מתנ"ס. ניהול מערך מוזיקלי הוא משימה מורכבת. דרך לימודיי ובזכות ידע מגוון קיבלתי כלים מקצועיים להעצים את יכולותיי. הקריה האקדמית אונו. מוזיקה מקצוע לחיים. מתנ"ס. להיות זמרת מבצעת זה מאתגר. התכנים והכלים שקיבלתי בלימודיי בקריה האקדמית אונו מאפשרים לי לנהל קריירה מקצועית ולהגשים חלום. מוזיקה מקצוע לחיים. מתנ"ס. רק שהגעתי לאודישן הראשון שלי בהבימה, הבנתי כמה אני מוכן ואילו כלים מדהימים קיבלתי בקריה האקדמית אונו. הקריה האקדמית אונו. מוזיקה, מקצוע לחיים. מתנ"ס. את כל הכלים בניהול מוזיקלי, מקצועי ועיבודים רכשתי בהפקות בית הספר למוזיקה של הקריה האקדמית אונו. כיום אני ממש את הידע בעבודתי. המוזיקה, מקצוע לחיים. מתנ"ס. בשנים האחרונות אני מנהלת חברה לחינוך מוזיקלי בגני הילדים, והוא זיכה אותי בפרס אקום, פרי הכשרתי בבית הספר למוזיקה. מוזיקה, מקצוע לחיים. הקריה האקדמית אונו. מתנ"ס. עבודה עם עברי לידר ועם האומנים הגדולים בארץ מחייבת בסיס מוזיקלי רחב, וזה קיבלתי בלימודיי בבית הספר למוזיקה. הקריה האקדמית אונו. מוזיקה, מקצוע לחיים. מתנ"ס. היכולת שלי לעצב פסקול לסרטים התממשה בזכות הכלים והידע שקיבלתי בבית הספר למוזיקה. הקריה האקדמית אונו. מוזיקה, מקצוע לחיים. מתנ"ס. לימודי המוזיקה פתחו לי עולם של הזדמנויות. קיבלתי את התפקיד בזכות רקע מקצועי רחב המאפשר לי לממש את יכולותיי בתחום. מוזיקה, מקצוע לחיים. מוזיקה. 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 מוזיקה, מקצוע לחיים. הקריה האקדמית אונו, בית הספר למוזיקה, על שם ג'ונתן וול. מוזיקה, מקצוע לחיים.